עכשיו ההגדה הבאה. זה בני שאני צריך ללמוד איזושהי סוגיה, ומזמן יעדתי לנתח אותה. מי שניתח את ההגדה הזאת בצורה מצוינת ביותר, זה פרופסור פרנקל בספר שלו, זאת אומרת, זה מאמר שנתפס אחרי זה בספר דרכי, לא, לא דרכי אגדה, הספר הירוק הזה, לא זוכר, קוראים לו עכשיו, בעולמו הרוחני, לא, לא, לא זוכר. קיצור, פרופסור פרנקל, במאמר שלו על הזמן ועיצובו באגדה, כתב מאמר מעולה על האגדה הזאת, שאנחנו נלמד, זה מופיע בירושלמי פרק שני, הלכה, הלכה זין. לא, שבת. חגיגה, נחזור אחרי שאני אבין מה שאני צריך להגיד שם. בינתיים, זה גם מופיע ברבינו ניסים על הגיליון במסכת שבת, והאגדה הזאת מופיעה בשלוש ורסיות. הירושלמית, גמרא במסכת סנהדרין, סמכת, אגדה ארוכה, והאגדה עוד יותר ארוכה עם תוספות, אבות רבי נתן, שכידוע הוא מדרש מאוחר שקיבץ מכמה מקומות, האורך שלו ושילב את האגדות והוסיף שם כל מיני אלמנטים. אז אנחנו נלמד היום את האגדה הקצרה. עניין סוגיה בסנהדרין הוא עניין אחר לחלוטין, יש לי עניין מסוים בסוגיה הזאת. נראה את הרקע. כתוב במשנה, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה, איסרתם, ערבתם, הדליקו את הנר. ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מעשרים את הוודאי, ואין מדבילים את הכלים, ואין מדליקים את הנרות, אבל מעשרים את הדמאי ומערבים ותומנים את החמין. מה שחשוב לעניינים שמדליקים נרות בערב שבת עם חשיכה, אבל ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מדליקים את הנרות. והוא הדין שלא עושים, לא מעשרים את הוודאי ולא מדבילים את הכלים. לגבי הגבלת כלים הזה הרמב"ם משמית, אבל אין מעשרים את הוודאי ולא מדליקים את הנרות, זה דין פשוט. למה לא מדליקים את הנרות בספק חשיכה, ספק אינה חשיכה? לפי שיטת הבבלי, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה זה בין השמשות. בין השמשות זה ספק. אדם שמדליק נר או עושה מלאכה בין השמשות, לפי ראשונים מסוימים חייב אשם תלוי, לפי ראשונים אחרים וביניהם הרמב״ם בחזרתו, הוא פעם סבר ככה בפירוש במהדור הקמא במסכת קריטות, ובמהדור הבא אתה חזר בו וטען שהוא לא חייב, אבל הוא פסק את דברי הגמרא בבבלי בשבת בלמתי עמוד ב', עושה מלאכה בשני בין השמשות, חייב חטאת ממה נפשך. כך שברור שמי שעושה מלאכה בין השמשות עובר על איסור דאורייתא. לצורך העניין, הגמרא במסכת עירובין דנה על אדם שהניח עירובו במקום מסוים, והוא איננו יכול להגיע אליו בין השמשות, אלא אם כן הוא יעשה שבות או מלאכה. למשל, הוא הניח עירובו ונפל עליו הגל בין השמשות. עכשיו, פיקוח גל כידוע כרוך בעשיית מלאכה דאורייתא של מלאכת בונה או חופר או משהו לא יהיה. או שהוא הניח את עירובו בארון כלשהו, והוא ננעל באופן שאי אפשר להוציא אותו מהארון, אלא בעשיית מלאכה. מצב כזה מוגדר כי הוא במקום אחד ועירובו במקום אחר, ולא קנה עירוב. מדובר על עירוב תחומים. הרמב״ם גם יישם את זה לעירוב חצרות, אבל מהסוגיות, בפשטות הגמרא שם, בלמדלת, למדי, מדובר בעירוב תחומין. לעומת זאת, אם הוא הניח את העירוב שלו במקום שכדי להגיע אליו הוא צריך לעזבור על איסור שבות בלבד, אז תליה בפלוגתא דרבי ורבונם, יש שבות, גזרו על שבות בין השמשות או לא גזרו על שבות בין השמשות, אז זה מסתובבים כל הסוגיות מלמד א' עד למד ד' במסכת עירובין. להלכה פסקו כמו רבי שלא גזרו על השבות בין השמשות, ולכן לא נחשב הדבר הוא במקום אחד ורובו במקום אחר, והוא יכול להוציא את העירוב. אז רואים פה מפורש עמדת הבבלי חד משמעית, שמלאכות בין השמשות הם אסורים דאורייתא. שבותים בין השמשות להלכה מותרים, אלא בשבותים מאוד מסוימים שלא ניכנס, או בתנאים מסוימים. כן, אצל הרמב״ם זה לא גורף, זה רק מקום שהדבר דוחק מאוד ויש לו איזשהו לחץ.
אז זה הרקע לדיון פה בשיטת הבבלי. בשיטת הירושלמי, הדבר הזה הוא בכלל לא פשוט. כמו שאנחנו נראה בהגדה הזאת, וזה דבר שיש לדון בו הרבה, אבל אנחנו נתייחס אליו בקצרה רק במהלך ההגדה. אז כתוב במשנה, אם כן, שאדם צריך לומר שלושה דברים בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה, הסרתם, הרבתם, מדליקו את הנר, ובספק חשיכה הוא כבר לא יכול לעשות שום דבר מהדברים האלה. חוץ מלערב עירוב חצרות, אבל עירוב תחומין הוא לא יכול, וכמובן לא להדליק את הנר. מספרת הגמרא את המעשה כדלהלן. מעשה ברבי אליעזר שהיה גוסס ערב שבת עם חשיכה. קיימלן רוב גוססים למיטה. רוב חולים לחיים. אז כשחלה רבי אליעזר, לא באו לקבל ממנו תורה. קצת יידישקייט, אייצס, מה איך עושים? אורחות חיים. לא, תגיד לנו איך אתה מתרץ את הקושייה הזאת של אבני מילואים על הזה. אז יש לנו רבים בבית מדרש, אבל אורחות חיים, אתה כולך איש התורה, זה אנחנו יכולים לקבל ממך. כשמגיעים אליו כשהוא גוסס, עכשיו הוא בנידוי, אי אפשר לשבת בארבע עמותיו. באו אליו לבקר אותו כשהוא גוסס. זמן יציאת הנשמה, סמוך ליציאת הנשמה, ושימו לב, אנחנו ממצאים ערב שבת עם חשיכה. זה כמו שפרופסור פרנקל במאמר שלו, שהוא היה מורי ורבי, כי אני למדתי אצלו גם את ה... אני לא זוכר אם למדתי את ההגדה הזאת, אבל למדתי אצלו. אז כמו שהוא העמיד את הדברים בצורה יוצאת מגדר הרגיל יפה, חייו של רבי אליעזר מגיעים לסיומם. אם השבוע מגיע לסיומו עם השבת, המעבר בין ה... יום שישי לשבת, או ימי החול לשבת, הוא המעבר בין חיי האוילום הזה של רבי אליעזר לעולם הבא שלו. הם הולכים בד בבד, מתקדמים זה עם זה. אז הוא גוסס ערב שבת עם חשיכה. מה יקרה קודם? הוא ימות קודם לפני השבת, או השבת תיכנס לפני שהוא ימות, או יעשו באים כאחד כזה. נראה. אז הוא ערב שבת עם חשיכה נכנס הורקנוס בנו לחלוץ תפיליו. אמר לו, בני. עכשיו, למה הוא נכנס לחלוץ תפיליו? אז ידוע שחולצים תפילין בשקיעה. כן, זה גמרא בבלי במסכת מנחות בלמד וב, שאדם עם השקיעה צריך לחלוץ תפילין. כן, לפי ההנחה שלילה לאו זמן תפילין, אנחנו נניח את ההנחה הזאת כעניין, כיסוד הזה, אבל גם אם לא נקבל את הדעה של לילה לאו זמן תפילין, שטליה בפלוקתא גם להלכה, הרי ששבת לאו זמן תפילין, וזאת עמדתו המוצהרת של רבי אליעזר במחילתא, פרשת בו, הוא טוען מפורש ששבת לאו זמן תפילין, כן, זה טליה בפלוקתא במסכת עירובין, שם בפרק עשירי, אחד, פרק עשירי, כן, בהתחלה רבן גמליאל, רבי מאיר וכל אלה, אבל דעתו המוצהרת של רבי אליעזר, אנחנו מכירים אותה מן המחילתא, ששבת היא חמורה והיא דוחה תפילין. אשר על כן, שבת לאו זמן תפילין. עכשיו, שבת ולילה מתמזגים פה כאחד. ולכן, הוא נמצא עם תפילין, ערב שבת עם חשיכה, בא רבי אליעזר, בא הורקנוס בנו, אנחנו לא נוצא תפיליו. צד אחד. צד שני, מת, אסור שיהיו מונחים תפילין עליו. תפילין זה חפצה של קודש, זה קדושה, זה לא תלית שזה חפץ מצווה, זה חפץ קדושה. אסור לתפילין להיות מונחים על מת, אתה חייב לחלוץ אותם לפני זה. אז עכשיו מתעוררת השאלה, האם הוא נכנס לחלוץ את התפילין כדי שהוא לא ימות איתם כי הוא גוסס? או שהוא נכנס לחלוץ את התפילין כדי שלא ייכנס לשבת בתפילין? כי יש... שבת הוא לא זמן תפילין. או שניהם יחד. זאת אומרת, בשניהם יחד זה לא בדיוק הולך טוב. כי הרי זה תרתי דסתרי. כי אם אתה נכנס בשביל שהוא לא יהיה בתפילין בשבת, משמע שהוא יהיה. אם אתה נכנס כדי לחלוץ את תפילין מפני שהוא לא יהיה, אז הוא גם לא יהיה בשבת. כן, אז לכן זה או-או. טוב, אז הוא נכנס לחלוץ את התפילין של אבא שלו. למה אבא שלו לא חולץ תפילין לבד? שימו לב, הבן אדם גוסס עם תפילין. למה הוא גוסס עם תפילין? בסדר, אתה כבר לא במצב רגיל, אתה לא הולך לבית כנסת, אתה לא יכול... לא, אני לא נפרד מהתפילין. למה רבי אליעזר הולך לשיטתו בירושלמי ברכות? אני אומר את זה פה. ירושלמי ברכות פרק ב' נראה לי, לא זוכר.
שרב אליעזר לא הלך 400 בלא תפילין. שם הסיפור, כן? אמרו, הלך למקווה אחד, אמרו לו, לא, שם המים יותר טובים, מתלבש, לבש את התפילין, הלך 400, והוריד אותם, והלך למקווה. לא, תגיד, טוב, נו, מה זה 400? קפיצה אחת, אמר, לא, 400 הוא לא הולך בלא תפילין. לבש את התפילין, הגיע, פשט את התפילין. כי 400 הוא לא הולך בלא תפילין, אז מה, הוא מה, נגסוס בלא תפילין? מה קרה? כל עוד הנר דולק, צריך שיהיה דבוק. כי מה זה תפילין? תפילין זה נקודת ההתקשרות בינינו לשם יתברך. תפילין לשון חיבור, כמו נפתולי אלוקים, נפתלתי עם אחותי, גם יכולתי, ותסתכלו בפירוש רשי שם, שון חיבור, נתפתלתי. תפילין, אומר הרמב״ם בדלת קפה עם הלכות תפילין, השם עליהם יחיו, שם השם נמצא על הממה, זה דבקות שנאמה להמנה, זה הדבקות, בטר בתפילין של ראש, ויראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, שם השם נקרא עליך ויראו ממך, אמר רבי אליעזר הגדול, אלו תפילין שבראש. אלו תפילין שבראש, זה רבי אליעזר. זה שם השם נקרא לו, זאת אומרת, אני מבטא מדבקות בהשם יתברך. מה אם הוא גוסס? כל עוד יש בו חיות, צריך תפילין. אז הוא בא לחלוץ, אומר לו רבי אליעזר את המשפט המדהים הבא, בני, הנחת מצוות הנר שהיא שבות, וחייבים עליה קראת, ובאת לחלוץ תפילין, שאינה אל הרשות ואינה אל המצווה, אז עכשיו, המשפט כפשוטו כולל סתירות פנימיות מיני ובי. הנחת מצוות הנר שישבות. עכשיו, יש לנו כמה קטגוריות. משנה במסכת ביצה, למדבב, עמוד ב'. יש לנו רשות, שבות, רשות ומצווה. שלושתם הם שבותים, אלא יש לנו שבות, שהוא שבות של אדם שרוכה, אסור לרכב על סוס בשבת, או אסור... כן, או לעלות באילן, כל הדברים האלה זה שבותים. יש לנו שבות של רשות, היינו אסור לקדש בשבת, אסור לגרש, לא לגרש, אסור לקדש, אסור לייבם, עוד אילו מעשים שהם מעשים שיש בהם צעד מצווה, ויש שבות שהוא של מצווה. אנו עשיית מצווה ממש, אבל היא אסורה בשבת מחמת השבות. אז הוא אומר לו על גבי נר, הנחת מצוות הנר. מצוות הנר זה מצוות רבנן חשובה מאוד. הדלקת נר בשבת חובה, הנחת מצוות הנר שהיא שבות, וחייבים עליה קראת, אז אם היא שבות, איך חייבים עליה קראת, ואם חייבים עליה קראת, אז זה כבר לא שבות, אז מה נסגר עם המשפט הזה? ומה עשית? או באת לחלוץ תפילין, שאינם אל הרשות, מה רשות בתפילין? ביום חול זה חובה, ובשבת זה אסור, אז אפילו לא רשות, אז מתי זה רשות? ובאת לחלוץ תפילין שאינן אל הרשות ואינן אל המצווה. אם רשות, לא מצווה. ואם מצווה, לא רשות. אבל יכול להיות, הם אינם אל הרשות ואינם אל המצווה. המשפט כשלעצמו הוא סתום. יצא לו, שמע הוקנוס את הפליאה הזאת, החידה שחד לו רבי אליעזר, יצא לו, והיה צועק ואומר, אוי לי שנטרפה דעתו של אבא. למה? מפני שגוסס, יש באיזשהו שלב שנטרף את דעתו. עמדנו את זה בסוגיות מסכת גיטין, בקורדיאקוס, באיזשהו שלב, לא בדיוק בקורדיאקוס, מחלוקת הרבה יכולים לריש לקיש, ודף עין במסכת גיטין, איזו עין, עין עמוד ב', שמה, מאיזשהו שלב, הגוסס כבר לא יכול לגרש, מפני שמתערפלת דעתו במעבר מן החיים אל המוות. אז הוא אומר, נטרפה דעתו של אבא, עדיין הוא הגיע לשלב של גסיסה. זאת אומרת, גסיסה שבו הוא מאבד את דעתו. והיה צועק ואומר, אוי לי שנטרפה דעתו של אבא. שמע אותו רבי אליעזר ואמר לו, דעתך היא שנטרפה, דעתי לא נטרפה. מה פירוש דעתו שנטרפה? למה, מה הוא גוסס? אלא דעתך נטרפה מפני שאיבדת את האיזון לדעת מה צריך להקדים למה. קודם כל מדליקים את הנר ואחר כך חולצים תפילין. זה נטרפה. נטרפה השעה, פירושו של דבר, נתערבבה. כן? כמו ביצים תרופות, מעורבות. אז נתערבבה דעתך, דעתי לא מעורבת, אני חד קטר. ראו תלמידיו, כיוון שראו תלמידיו שישיבם דבר של חוכמה,
נכנסו אצלו. מה היה הדבר של חוכמה שישיבם? אז בואו נראה, יש לנו שתי אפשרויות. או הדבר הראשון, שהוא אמר שבגלל זה אורקנוס הגיע למסקנה שנטרפה דעתו, או הדבר השני, דיינו לא דעתי, לא דעתך, לא דעתי נטרפה, אלא דעתך נטרפה. אז מה חוכמה יש בדבר השני? אין. דעתה נטרפה, לא הבנת מה שאמרתי, דעתי היא צלולה לחלוטין. אז על מה הדבר של חוכמה? אלא ודאי, שעד שהורקנו, עד שרבי אליעזר לא אמר שמה שהוא אמר זה דבר של חוכמה, או דבר של טעם, אז באמת גם הם לא הבינו מה הוא רוצה. אבל אחרי שהוא אמר שמה שאמרתי זה דבר של חוכמה, זה דבר שדעתו לא נטרפה, אז פתאום הם הבינו, התבוננו במה שאמר רבי אליעזר מעיקר, ואמרו, בוא הרבה חוכמה במה שהוא אמר. אז מה החוכמה במה שהוא אמר? אז צריך לפענח את מה שהוא אמר, כן? אז בוא נראה. הפענוח הוא הולך כדלהלן. אבל למה נר זה חובה של אורקנוס? חובה של מי זה יהיה? מי אמר שהיא הייתה שם? אולי בכלל בגנזי מרואימים. מי אמר שזה הבית שלו, אולי זה הבית. מי אמר שלא? מה זה מי אמר? הוא צריך שיהיה לו נר דולק. צריך שיהיה נר דלוק בביתו של אדם, כן? אשתו של רבי אליעזר, שהיא הייתה אחותו של רבן גמליאל, אולי היא הזדקתה כבר, הלכה לגנזי מרומים, איך אנחנו יודעים? לא ראינו כלום, ראינו שרבן גמליאל נפטר לפניה, זה הכל, אז אנחנו לא יודעים כלום, כן, אמרו בשאלו אותה במזרחית וכל זה, טוב, יכול להיות שהיא הייתה במקום אחר, לא משנה, צריך נר דולק באותו מקום, ונותן לי את הנר. אבל לא עשו מזה, כל אישה הוא בת, מדליקת נרות שבת, וכל העסק שלך בת שם. זה כל חדר, היה צריך להדליק. זה החדר שלו, צריך להדליק לו את הנר. מה זאת אומרת? זה מדין עונג, מדין כבוד. טוב. בקיצור, מה עם הנר, הוא אומר לו? מה עם כבוד השבס? אז הוא אומר לו ככה, הנחת מצוות הנר, מצוות עונג, מצוות כבוד, שיש בו שבות, דיינו, אם אתה לא מדליק אותו בין השמשות, או איסור הדלקתו בין השמשות, זה איסור שבות. ופה הבעיה שלי, כי הרי זה נוגע את הבבלי. ואם תדליק אותו, אם תישאר בשבת, זה יהיה איסור סקילה. זאת אומרת, האיסור הזה הוא איסור, מחמת אותו איסור סקילה בשבת, אז הוא אסור להדליק אותו בבין השמשות, לא בבין השמשות, אסור להדליק אותו בתוספת שבת, משום שבות, הרחקה. זה מה שהוא אומר. מה אתה עושה? יש איסור חילול שבס בהדלקת הנר, ויש מצווה להדליק את הנר. וכיוון שיש מצווה להדליק את הנר, מחד גיסא ומאידר גיסא, יש חילול שבת בהדלקת נר בשבת, הרחיקו חכמים, שנייה אחת, הרחיקו חכמים מלהדליקו בתוספת שבס של, לפי הבנת הירושלמי, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. אז מה שמוסיפים? אז מה אתה מניח את, את מצוות הנר, כך ששוב לא תוכל לקיים אותו, מפני שהוא יהיה שבות, ואחר כך הוא יהיה גם איסור דאורייתא, ואתה בא לחלוץ את התפילין שלי, שבהיותם בין השמשות, הם לכל היותר רשות, ועכשיו שאני מונח בהם, הם מצוות, או ננסח את זה יותר טוב, כשהם בשבת עצמה, אם אני מונח תפילין בשבת עצמה, זה שבות של רשות. כי אחרי ככלות הכל, הנחת תפילין יש בצד מצווה, כידוע, מי שמוצא תפילין, מכניסה זוג-זוג. אז יש צד שכבוד התפילין מחייב, מאפשר לבישה בשבת. מאידך גיסה, האיסור הוא לכל היותר איסור שבות. ובין השמשות או בתוספת שבת, יש מצווה להניח תפילין. אז יוצא שהמצב הוא הפוך לחלוטין. מצוות הדלקת הנר כבר אי אפשר לעשות אותה בין השמשות בגלל השבות. מצוות תפילין עדיין אתה יכול לעשות אותה בין השמשות עד כניסת השבת, שאז הופכת להיות רשות. אז נתאפרו לך היוצרות. זה מה שהוא עונה לו. הוא חכמים, הוא. כן. לא הבנתי גם למה אין איסור בתפילין בשבת. מי אמר שאין? לא, הוא לא אמר דבר כזה, הוא אמר רשות, הסברנו מה זה רשות, שבות של רשות, נכון? בשבת. אינם אלא רשות, דיינו שבות של רשות בשבת, ואינם אלא מצווה בספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, ואתה בא לחלוץ, מה, אתה בא לחלוץ עכשיו? ולמה זה חייבים להקרד אם זה לא סקילה? אין בית דין בזמן ההוא, מי סקול?
קראת, גם שבת חמים עליה קראת, מה הבעיה? מה אתה רוצה? זה חייב עליה קראת. הלכה למייסה, הוא ודאי לא, אם מי שידליק נר בשבת, לכבוד שבת, אם לא יתרו בו, אז הוא מזיד, הוא חייב קראת. הרי אדם יגידו לו, אם אתה תעשה את זה, אתה מחלל שבת גם הוא. שוגג, זה איסור קראת, זה איסור חמור, בקיצור. הלאה, אומרת הגמורה, אז ראו תלמידיו שישיב להם דבר של חוכמה, זאת אומרת, הם הבינו את הדבר של חוכמה רק בעקבות המאמרה השנייה של רבי אליעזר. לא שהמאמרה השנייה של רבי אליעזר זה דבר של חוכמה, ולא שהדבר הראשון כשהוא לעצמו דבר של חוכמה, כי אחרת אנחנו מחסרים בחוכמתו של הורקנוס, רק אחרי שרבי אליעזר ראו שהוא צלול, אז התבוננו בדברה, ואז מגיע הקטע הדרמטי. נכנסו אצלו, עד עכשיו לא נכנסו. מה אתה נכנס עכשיו? מבינים שעכשיו הוא עדיין נמצא בתפילין. זאת אומרת, מבחינתו עדיין לא נכנסה השבת. מאידך גיסה, הנחת שבות של רשות דיינו, הנחת את הנר. האם כבר הגיע בין השמשות או לא הגיע בין השמשות? אנחנו עדיין לא יודעים. סביר להניח מגערתו של רבי אליעזר, אם אתה עכשיו מתעסק עם התפילין, ולא הדלקת את הנר, לא תוכל להדליק את הנר. פרושו של דבר שאנחנו נמצאים עכשיו בתוספת שבס, במעבר בין יום שישי לשבת. טוב, ראו תלמידיו שישיבם דבר של חוכמה, נכנסו אצלו והיו שואלים אותו, והיו אומר להם על תמה תמה ועל טהור טהור. אם הם ידעו שהטהור הוא טהור, זה בשמה שאלו. אם לא ידעו, אז איך אפשר להגיד על טהור שהוא טהור? זאת אומרת, אלא אם כן הם בוחנים את צלילותו, כמו שבוחנים את צלילותו של מי שנשתתק, ועושים לו מבחנים. מה פירוש היה אומר על תמה תמה ועל טהור טהור? נתחבטו בזה המפרשים. אפשר, וככה הציעו כמה המפרשים, שרצו לראות איפה הוא עומד מבחינת עמדתו ביחס לטהרות שהם היו נתונים במחלוקת, הוא והחכמים. האם על מה שהם סוברים שהוא תמה, הוא אומר גם כן תמה, או עדיין עומד במחלוקתו? על מה שהם סוברים שהוא טהור, הוא גם כן סובר שהוא טהור והודה לדבריהם, או לא הודה לדבריהם? זאת השאלה, זה אפשרות אחת לפרש. אפשרות שנייה לפרש, היה אומר על מה שהוא אמר אז תמה, הוא עדיין, אני על משמרתי אעמוד היציאת צבא, כמו שהוא כתוב בחבקוק, כי מאז כן אתה נשאר בעמדתי. אלה שתי האפשרויות. זאת אומרת, האם הוא עדיין מחזיק במחלוקתו, או שהוא חזר לדבריהם. הדבר פה מסופק, תכף נראה. היו שואלים אותו, והיה אומר להם על התמה, תמה, ועל הטהור, טהור. באחרונה, אמר טהור ונסתלקה נשמתו. עכשיו, בשמם שאלו אותו. אז אם נפרש הם שאלו אותו לראות אם הוא חזר בו מן הנדר, כי מי שמת בנידויו, מה עושים? סוקלים את ארונו, זה גמרא במסכת ברכות, בדף יוטט, המפורסמת, כן? סוקלים את ארונו. אין לך ביזיון גדול מזה, רבי אליעזר הגדול, שיסקלו את ארונו. לא די שהוא סבל ביזיון בחייו, גם מסבול ביזיון במותו. אז צריכים לחפש איזשהו אופן שבו אפשר יהיה להתיר את הנדר. עכשיו, אי אפשר להתיר את הנדר למי שנידו אותו, אלא אם הוא חזר בו מנידויו. אז אם הוא עדיין ממשיך ומתעקש, כמו שיש אלה שסברו, אז מה הרווחנו בכל העסק הזה? אלא בוודאי, הוא חזר בו מנידויו ועל התמה, שהם סברו שהוא תמה, גם הוא הודה להם. על הטהור, הוא הודה להם והוא טהור, ויצאה נשמתו בשאלה האחרונה, טהור. עכשיו הוא מת, לכאורה, יצאה נשמתו. מה המצב של יצאה נשמתו? יצאה נשמתו והיום החול יצא, כן? גופו נסתלק מנשמתו, לצורך לא נסתלק, נשמתו נסתלקה מגופו, ושבת ממשמשת ובא, יום החול הולך ונעלם. מה קורה עכשיו? נסתלקה נשמתו. אמרין, ניכר רבינו שהוא טהור. אז מאיר רבי מנה בסרקה זה משהו, ועד כדון ניכר, רק ניכר, זה מה שיש לכם להגיד על רבי אליעזר, ניכר שהוא טהור. אבל כל פנים, מה האמירה ניכר שהוא טהור, פירושו של דבר, שרבי אליעזר לא מת כחולק על החכמים. כי הרי מי שנתנדה,
הוא במצב חמור מאוד, זה מצב של חלוקה נידוי, זה מוות חברתי. זה מנודה למקום, מנודה לבריאות, מרוחק. אדם שהוא טהור, פירושו של דבר, שאין מחיצה בינו לבין החכמים, הוא עכשיו תיהר את עצמו באמירה הזו. אבל מה נעשה? הוא מת. מה עושים עכשיו? נכנס רבי יהושע וחלץ תפילה. ועכשיו שבת כבר או עוד לא שבת? עכשיו, אם הוא שבת, אז הוא מת. מת מה הדין שלו בשבת? מוקצה. הוא טלטל אותו. אסור להזיז בו איבר. איך תוריד תפילין? תפילין של יד, איך תוריד? תוריד תפילין של ראש בלי להזיז אותו. אז חייב להיות שעדיין לא שבת. אבל כבר היה בין השמשות. אז אנחנו נמצאים ממש בנקודה שהסיפור משאיר כמאופל. עכשיו, הם בחנו אותו, שאלו אותו לטמא טהור ולטהור טמא, זה לא כמה שניות. אם היינו נוקטים כבין השמשות, כערף עין, זה נכנס וזה יוצא, אי אפשר היה קיים את זה. זה היה להם איזשהו מרחב של זמן, אבל לא מרחב מספיק, הסיפור משאיר את זה מאופל. ובעצם מה שעושים זה כדי שאפשר יהיה לחלוץ תפיליו, צריך להניח שהוא עדיין לא מת אם השבת נכנסה. או לחילופין, לעכב את כניסת השבת כדי לחלוץ את תפיליו, או להגיד שזה שנסתלקה נשמתו מגופו, זה לא גמר מיטתו. אלא סילוק נשמתו מגופו הוא לא סוג של מיטה, כמו מיטת אדם רגיל. אלה כל האפשרויות. זאת אומרת, או שעוד לא נכנסה שבת, כי הרי אנחנו לפני השבת, או שהם דוחים את כניסת השבת באופן זה או אחר שאי אפשר להסבירו, או שמיטתו של רבי אליעזר איננה מיטת אדם רגיל. אלה האפשרויות. עכשיו בואו נראה את הפתרון. נכנס רבי יהושע, תלמידו או חברו של רבי אליעזר, חלץ תפיליו, והיה מגפפו ומנשקו ובוכה. איך אפשר לגפף, לנשק, מת בשבת? ומה תגידו, זה לא שבת. הרי טוב, גם לא הוא תמיד תיר לך, אז מה, אנחנו עדיין בספק חשך, ספק הענה חשך, הדבר הזה כאמור מאורפל. מה הוא אומר? הוא אומר, רבי, רבי, הותר הנדר. אי אפשר להתיר נדרים בשבת. אז לא יכול להיות שזה שבת. אז הוא אומר, הותר הנדר, ואז הוא אומר את המשפט, הותר הנדר, צריך להיות רבי, רבי, רכב ישראל ופרשיו. מאיפה לקוח רכב ישראל ופרשיו? אליהו, מה קרה באליהו? עלה השמיים הבשרה, הוא מת או לא מת? גם מת וגם לא מת. זאת אומרת, עליית נשמתו של רבי אליעזר, ועליית אליהו בשרה השמיימה, כאשר הם הלכו לחפש את הגוף של אליהו, כן? מה שעלה השמיימה, זה רבי יהושע מדמה אותם זה לזה. זה שאומר לו רכב ישראל ופרשיו, הוא קורא לו רבי רבי רכב ישראל ופרשיו, זה לא מפני שהוא היה פי שניים ברוחו אליו וכן הלאה. אלא עכשיו, ברגע שהותר הנדר, שני דברים קרו. חזרו להורות כרבי אליעזר, דבר ראשון, חשוב מאוד. הגמרא במסכת נידה בדף ח' עד מותו של רבי אליעזר לא הורו את ארבע הוראות שלו, אחרי זה חזרו להורות כרבי אליעזר בכמה דברים. הדבר השני הוא שאופן מיטתו של רבי אליעזר בטהרה היא לא מיטת כל אדם. כיוון שהיא לא מיטת כל אדם, אפשר להתיר את הנדר שלו, ואפשר לחלוץ את תפיליו מפני כבוד השבת. זאת אומרת, זה מצב של הסתלקות נשמתו בלי שהוא חלים עליו דיני מת רגיל, שאפשר יהיה, שמה שיחול עליו. כי אחרת, אם זה, אם כבר נכנסה שבת, או אם כניסת השבת ממש, אי אפשר היה לעשות את מה שהם עשו. לכן הם היו חייבים להתייחס למותו של רבי אליעזר בצורה חריגה. זה פלא, דבר מפליא ביותר. אז זה מה שצריך לומר כנראה פה, ביחס למה שאומרת הגמרא בנסתלקה נשמתו. אז אם כן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים מצב של ערב שבת עם חשיכה, או כנוס נכנס לחלוץ את התפילין, מתוך ההנחה, שרבי אליעזר, אחד מן השניים, או שהוא סבר שצריך כבר, צריך להקדים לחלוץ את תפיליו של רבי אליעזר מפני שעומד למות. זה מה שהוא חשש מהגסיסה. רבי אליעזר בכלל לא ראה את הגסיסה שלו
אין מצב של מעבר בין תודעה מלאה לבין מוות. אצלו אין. אז לכן, מבחינתו של רבי אליעזר, הגסיסה הזאת היא עדיין חיים. עד שאתה לא מת, אתה חי. או המעבר בין החיים למוות אצל רבי אליעזר זה כהרף עין. לכן הוא מבין שהוא נכנס לחלוץ את התפילין שלו בגלל שבת. אז זה אומר לו, בני, נטרפה דעתך, אתה איבדת את הפרופורציות, אז מה אם אני חולה? כבוד השבס, תדליק את הנר. עכשיו שכבר אי אפשר יהיה להדליק את הנר, אם אתה התעסקת איתה, אתה כבר לא תוכל להדליק את הנר. לא תוכל להדליק את הנר פרושו של דבר שאיבדת כבוד השבת. חכמים רואים את חוכמתו של רבי אליעזר במה שהוא אמר, שנשאר עם תפילין. מפני שעדיין אפשר להישאר עם התפילין, לפי דעתו, עד שלא תיכנס השבת, שזה המעבר של רבי אליעזר מהעולם הזה לעולם הבא, כמו שאנחנו נראה, שאז כבר הוא פטור מן התפילין, הוא חייב להיות דבוק בהשם בעולם הזה עם תפיליו. ואז הם דנים אותו בדברי תורה, ערב שבת בין השמשות. הם גומרים את הדיון, יוצאת נשמתו באחד, יציאת נשמתו חייבת להיות ממש בכניסת השבת, הרי זה הזמן המתאים. זאת אומרת, השבת נכנסת והוא נכנס לעולם שכולו מנוחה ולחיי העולמים. רבי יהושע בנקודה הזו, כאילו עוצר את הזמן, זה אפשרות אחת, זה הפרשנות של פרנקל, לפי דעתי, הפרשנות הנאותה היא שרבי אליעזר לא מתייחס למיטתו של רבי אליעזר כמיטת אדם רגיל. ולכן, הסתלקות נשמתו היא עדיין כמו עליית אליהו למרום. מה אם הותר את הנדר? מה? אז מילא, הוא אומר, הותר הנדר. לפני שלו? אם העלייה שלו, העלייה שלו למרום היא עצמה, או האופן שבו נסתלקה נשמתו, היא עצמה התרת הנדר שלו. יצאה נשמתו בתארה, בזה הותר הנדר. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, הותר הנדר, דיינו, כי הרי הוא הטיל עליו את הנדר. הרי רבי ישוע אמר לו את זה, שהוא יהיה בנידוי, הוא מתיר את הנדר וחולץ את תפיליו. זאת אומרת, הוא מתיר את הנדר, זה שלב ראשון, כאילו עדיין בחיים, ורק אחרי זה הוא חולץ את תפיליו. מי שאחרי שהוא יותר הנדר, אז חולץ את תפיליו, כביכול עכשיו הוא כבר לא איתנו. עד שהוא לא חלץ את תפיליו מבחינתו של רבי ישוע, עדיין פה. זה שנסתלקה נשמתו זה לא גמר חייו. זה כנראה העמדה של הגמרא פה, כדי להסביר את הנקודה האחרונה הזאת. זהו, זה הקטע האחרון בירושלמי הזה. טוב.